ממי? ממי, אני בבית. ממי? ממי? לא מאמינה. ממי, זה לא מה שאת חושבת, חכי רגע. מה מה שאני חושבת? אתה בוגד בי. וואו, לא אומרים בוגד. מה לא אומרים בוגד, אבל זה בגידה. קודם כל זה לא בגידה, זה מחדל. זה לא הזמן לשאלות. דווקא עכשיו, דווקא בימים אלו, נשברה הקונספציה. על מה אתה מדבר בשם אלוהים? ממי, אנחנו נעבור את זה. אני יודע שאנחנו במשבר, אבל יחד ננצח. תראי, אני הייתי בודד, והיא תמכה בי. ובימים כאלה קשים, חשוב שנהיה מאוחדים. כך אסון על האחדות שלנו. זה כוחנו באחדותנו. לא יפרידו בינינו יותר. מה זה? הזמנו פיצה. בא לך להביא? תודה רבה. זה 120 שקל עכשיו. זה לא הזמן עכשיו.